אמא, את שומעת? אמא תמיד שומעת, רק היא לא תמיד מקשיבה. אוקיי, רק אל תיבא לי. נידבתי אותך על פעילות שבועות. שדיו יעזור, אורי. אתה יודע שאמא שלך אלרגית להתנדבות. טוב, אני ארשום פתק למורה, ואני אסביר לה את הכל. לא, לא, אמא, שקים לא יעזור עכשיו. מורה אמרה שאת חייבת. את היחידה שלא התנדבה מכל ההורים. לילי! כן, מיקוש? תגידי, איך את עם שבועות? לא, שבועות גורם לי להקיע. אה, חבל, רציתי שתעזרי לאורי בפעילות לשבועות, ובתמורה הייתי נותנת לך העלה השמנה במשכורת. להקיע בקטע טוב, אני חולה על החג הזאת. מיקוש, סלייך על כתפייך וצ'קך בכיסי. אין, אין, את מלאך, I love you! תודה. לילי, רק חשוב שתדעי, זאת קבוצה קשה. קשה באיזה מובן? היי, לילי. זה קשה. אני מקמטת את חמוצה על כמו סליים. חמוצה היא לא הבעיה. אז מי כן? רק שבועות שמח, בנלות! אתם תקראו לי המפקדת, ואני אקרא לכם את הצורה. תרור! אומייגאד, שלא נוצרים. קשבה אליי. אני עונה טוויטו, על לוועדת חגים ומועדים בבית ספר, פלאס אמא של טוויטו הקטנה. בדוק. בדוק. הולכה פנף סימה. להרים טקס שבועות דוגם פולס. עכשיו, אם יעמוד פה טקס שבועות פולס, אולי יהיה לנו אפטר קטן. צחקו איתי, סתבכו. ומה זה להסתבך איתי טוויטו? פאק בזמנים, שבוע שעת אפר. טוב, טוויטו. כולם להוציא שעונים. תוך 12 קטנות אני רוצה שיהיה לי פה טנם דוגם, שיבול סקופה פלס ושבעת המינים מדונדשים. זוז! קדימה, קדימה, קליאון. אמרתי לך. הוא נתן ללילי לטפל בזה. בואי, קלאוי, שבי פה. סליחה רגע, יונת. אנחנו מכירות כי את מאוד מוכרת לי. לא נראה לי. אני בעברי הרחוק הייתי גם מפקדת כמוך, אבל בקליבלנד, אוהיו. מה את אומרת? כן, כן, נלחמתי עוד במלחמת וייטנאם כתף אל כתף לסארג'נט פפר, אם את מכירה. מה השם פעורה? לילי. אבל לילי בחיריק בלי ובריק. אגב, אנחנו לא צריכים לפעול מתוך כעס כדי להרים את המורל. אפשר לעשות הפסקה של שתייה, חטיפים, לנשנש איזה מוסקה. מוסקה? טוויטו, תביא בפנקס הערת משמעת לתוראית לילי. זה נדמה לי שאת מצחקקת לי פה. חס וחלילה, זה לא היה צחקוק, אלא הנחת רווחה, שסוף סוף יש פה מישהו שמכניס משמעת. אם יש משהו שאני שונאת, זה הפרעות, שקרים ואופריות. מה השם, תוראית? חמוטל, עם צ'ל. טוויטו, תביא בפנקס שאני מעדת את תוראית חמוטל לפיקור. היידה! תקע שבועות לא להעמיד את עצמו, היידה! אין בעיה, חמותה. הסתבכתי מהאופרה לא נכונה. נו, בכמה!